עכשיו, יצאו עכשיו אצלנו בקונטרול. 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 איפה? דבר אחי. צמל, צמל, אבל איפה כאילו? אנחנו מול קבוצה, בדיקון, סבבה, אני בא, לדיקון. יש קבוצה, אתה יודע. יש עליי פה? זהו, זה נשאר מישהו בבאבי, אבל... לא, יש אחד שהם הרימו, כן. בוא נהרוג אותו במכות, בוא נהרוג אותו במכות, מכות, זריקו נשקים. רק מכות, רק מכות, הוא באוויר, מה זה משנה? הנה, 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 אני רואה אותו רגע. הנה, הנה, נו. רק מכות. רק מכות, חבר'ה, רק מכות. מי הרב?